מיכה ביטון הוא אחד הילדים שראיתם בסרטון. היום הוא המלחין והזמר המוכשר מיכה ביטון מסדרות. כשהיה ילד בן 9 מת אביו, ואימו לא יכלה לגדל לבדה את 10 האחים. שנה אחר כך, בשנת 74, כשהיה רק בן 10, הוא נשלח עם אחיו הצעיר דוד לבית האומנה של גלילה ואבי בירושלים. בספר שלי הצד המואר יש שיר שנקרא בדרך אל עצמי. שיר שאני חושב שהוא די מבטא את, את התחושות שלי ואת סיפור חיי. בדרך אל עצמי פונה לירושלים, עוזב את הבית רחוק מסדרות. בדרך אל עצמי אתה נשאר כאן בינתיים, תבוא לבקר בחגים ובשבתות. אני בעיקר אני זוכר את הריחות המדהימים שהיו בבית. אבי פדר ישן מקטרת, ועד היום אני יכול להריח את הריח הזה. ואני זוכר מלא מלא ספרים, ככה מסודרים על מדפים. זה נראה לי עולם כזה אחר, עולם שלא הכרתי לפני זה. אבל אני זוכר גם את המפגש עם גלילה ואברהם, שהם נראו לי זוג כל כך יפה, באמת, כאילו. ואני יושב וראיתי את אימא שלי, שהיא מאמינה שהביאה אותי למקום טוב, למקום שיהיה לי טוב בו, למקום שיכולה לסמוך. אני זוכר את הפעם הראשונה שהגעתי לבית ספר, הגעתי עם מבטא מרוקאי כזה כבד, ואני נכנס לכיתה והמורה מבקש ממני להציג את עצמי, זה היה אמצע השנה, כאילו זה כבר, הילדים היו מאוד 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 מגובשים. ואני אומר, אני עומד עם מלא ביטחון ואני רוצה להציג את עצמי, ואני אומר, שלום, קוראים לי מיכה ביטון ואני מסדרות, וכל הכיתה על הרצפה מתה מצחוק, ולא הבנתי מה הצחוק, לא הבנתי מה קרה. ואז בהפסקה אני קולט גושים של ילדים מתלחששים ומצביעים עליי, ואז גם ניגש איזה ילד שואל אותי, תגיד, איך אתה אומר סדרות? אני אומר, סדרות, מת מצחוק, כל בית הספר עטף אותי, ואז הבנתי בבת אחת שהפכתי ללעג וצחוק, ולא הסכמתי לקבל את זה. אז הילד הבא שבא לשאול אותי, חומרים סדרות, חטף מכות. ספר על הקשר שלך עם גלילה. אני חושב שזאת הייתה ממש התאהבות מיידית, כאילו כשהגעתי לגלילה. אני חושב שהיא גם מספרת את זה, שמכל הילדים היא ראתה בי משהו אחר. וראיתי את זה, הרגשתי את זה. אני חושב שהשנים האלה שגדלתי אצל גלילה היו מאוד, מאוד משמעותיות בחיים שלי. אז גלילה רון פדר, בבקשה בואי. תוכניות האירוח של אותם שנים, גלילה ומיכה היו לאורחים מבוקשים ומרתקים. בכולם סיפרה גלילה על ההשראה שנתנה לדמותו של מיכה בכתיבת סדרת הספרים, וכיצד ציון כהן הבדיוני ומיכה ביטון ילד האומנה הפכו לאחד. בהתחלה הוא קרא את אל עצמי, נכון? קרא על ציון. כן. ואחר כך לאט לאט, במשך הזמן, הוא השתלט על ציון, והוא הפך להיות ציון. כן. ברגע שהוא הגיע לביתי, מיכה, אני אמרתי לאבי, וואו, הנה ציון כהן. היו לו טלטלים, הוא נראה כמו שדמיינתי. ויותר מזה, הוא היה היחיד שלא רצה לברוח. הוא ברגע שהוא הגיע, נפשו נקשרה בנפשי. היו בינינו יחסים בלתי רגילים. הייתה בינינו הבנה שמעבר למילים. חשת אהבה? כן, אני חושב שבתקופה הזאת חשתי אהבה. כן, אני חושב שזה היה באמת קשר מאוד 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 מיוחד. ואחר כך גם, כאילו, אתה יודע, גם אחרי אפילו שהייתי צריך לעזוב לקיבוץ, שזה היה רגע מאוד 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 כואב מבחינתי, עדיין הם המשיכו לבקר אותי ובאו לקיבוץ, עדיין היה קשר. ואתה יודע, כמו בכל משפחה טובה, יש איזשהו רגע אחד, כשאתה מתבגר, אז דברים מתחילים, כאילו, אתה יודע, להיראות קצת אחרת, ושם גם חווינו בין כל המערכת היחסים היפה הזאת, גם משבר של נתק. וזה היה באמת תקופה מבחינתי די קשה, כאילו... מה קרה? למה נוצר נתק? אני לא יודע, באמת שאני לא יודע, אבל הנתק הזה מאוד היה לי כבד על הלב.
ברבות השנים הפכה השאלה על מי ביססה הסופרת רון פדר את דמותו של ציון כהן למחלוקת עצובה וכואבת. מיכה ביטון, ילד האומנה של גלילה, שגדל לאורה של הדמות הבדיונית, משוכנע שעל בסיס דמותו נכתב הסיפור אל עצמי. ואילו גלילה רון פדר אומרת שמיכה שימש רק השראה לדמות, ועלילת הסיפור בעיקרה בדיונית, והיא תמעיל סיפורם של מכלול הילדים שהיו במעון. מיכה מצידו קשר בשיריו והופעותיו את סיפור חייו לדמותו של ציון, והעמיק את הזיקה בינו לבין הדמות. ולזה גלילה לא הסכימה. כך או כך, היחסים החמים שהיו בין השניים נותקו לפני 15 שנים, והשאלה עדיין מעיקה. מה שאני יודע, אני, כשגדלתי אצל גלילה, אני קראתי את הטיוטה. פשוט קראתי את הטיוטה, ועם השנים, כאילו, אתה יודע, כל פעם שהיינו מתראיינים ביחד, והיו שואלים אותה, אם יש ילד כזה, אז הייתה אומרת שאני הילד. אל עצמי נכתב בזמן מלחמת יום כיפור, לפני שהיה לי מעון משפחתי של 10 ילדים, שמיכה היה אחד מהם. אני רציתי בית משלי, אמא ואבא שיגדלו אותי, לישון מקובל עם כל האחים, ילד 50, 10 ילדים. אי ההסכמה סביב התשובה לשאלה הולידה לפני כ3 חודשים כתבת פרופיל על ביטון בערוץ 13, שעשה הכתב שלומי ילדר, ושמבקרת בחריפות את גלילה רון פדר. צפיתי בכתבה שעשית יחד עם שלומי ילדר בערוץ 13, שממנה השתמע שהיא השתמשה בך בסיפור החיים שלך, ניצלה אותך, ואחר כך זרקה אותך מהמעון אחרי שכתבה. אתה מאמין לא, בזה? אני, קודם כל אני לא אמרתי את זה. אני, זה לא משתמע מהכתבה. לא אמרתי את זה. אני לא, ממש לא אמרתי את זה. זה לא יצא ממני, אתה יכול לבדוק את זה. אני לא אמרתי דברים כאלה. גלילה, למה יש לך דמעות? למה יש לי דמעות? כי אתה יודע, משתדלים לעשות מה שאפשר. ומתברר שהנרטיב משתנה בהתאם לצרכים של הבן אדם בתקופה המסוימת. לפני 40 שנה היו צרכים מסוימים, אז הכל היה אחרת. עכשיו יש צרכים אחרים, אז הכל משתנה, וזה מאוד כואב. זה נורא מוזר לי, כאילו, שמישהו נפגע כשאני אומר שאני מאוד אוהב אותם, ורק תראו לי סימן שאפשר להיות בקשר, ואני עוזב הכל ורץ לחיבוק. לא רוצה שום דבר אחר. אין לי עניין, לא בזכויות של הספר, לא בשום כלום. רוצה חיבוק, רוצה אהבה, משם אני מגיע, שם אני רוצה להיות. שבוע הספר בפארק שרונה שבתל אביב זימן את גלילה ומיכה באותו היום. הם באו לחתום על הספרים שלהם. שני הדוכנים עמדו סמוך זה לזה, והייתה ביניהם תאום עמוקה, אבל גם הרבה קרבה ורצון גדול להשלמה. כל היום חשבתי על זה, אני מתרגש. מתרגש לחבק אותם, מתרגש, פשוט, אתה יודע, זה... דברים מתפססים בדרך. לפעמים דברים מובנים לא נכון, אבל צריך להבהיר אותם. עברת את ליבי. מה שלומך? מתרגש. הבאתי לך את הספר שלי. כן. פעם כתבתי כאילו באהבה רבה, ומאותו רגע באהבה הרבה הזה נשאר לי כל החיים, ככה אני חותם. כן. פעם היית אומרת סליחה על כל החטאים. אוהב אותך, אחי. ברגע שקרה מה שקרה ב7 באוקטובר, הראשון שחשבתי עליו היה מיכה. כתבתי לו, נפגשנו, התחבקנו, באתי למופע שלו. הכל היה בסדר, רק התקשורת, תסלח לי, עושה בלגן מכל דבר. מה אתה אומר?
זהו, אני רוצה אותה בחיי כל הזמן. ו... אני רוצה שהנכדים שלי יקבלו כבר את הספר החדש, את הקומיקס, את הנכדות שלי. וזה הדבר הבא מבחינתי, המחר, האחר כך. תראה, זה קשר יותר מדי עמוק. זה עמוק. הוא התחיל בשנייה. עכשיו, לא מבינים שהשראה זה מכת בזק. כל הקשר המיוחד הזה נולד בגלל שנייה. אז יש סולחה? מה זה סולחה? לא היה, אין... יש מצבים שהם... מאבדים שליטה, אבל תמיד יש סולחה. אהבה קיימת כל הזמן. והרגע הזה הוא הכי חשוב, ואם רגע תסלחו לנו, אני רוצה עוד חיבוק. סבבה? שנייה. כל כך יקרה לי. איך רציתי?